הפועל חולון בצהוב פתחה את העונה במשחק ביתי מול העולה החדשה גלבוע גליל. את התקציר של המשחק הזה נקדיש כולו לשלומי ארוש. בקיץ שעבר ארוש הרגיש מיצוי מהמועדון בפורץ קדימה, והתפתח לשחקן ליגה לגיטימי ועזב לאילת, אבל חזר לחולון אחרי חצי שנה. הערב הוא פתח את עונתו השישית בקבוצה, ועושה רושם שהוא פשוט נהנה מכל רגע. גליל נראתה רע מאוד וניסתה להוציא את העצבים על ארוש. זה לא השפיע על הגארד, שסיים משחק יוצא מן הכלל של 19 נקודות, ו-100% ל-2, 4-7 מחוץ לקשת, 6 ריבאונדים, 5 אסיסטים, ומדד נפלא של 26. חולון פותחת עונה ברגל ימין עם ניצחון 77-61. 19 נקודות, 4-7 מהשלוש, מה זה, זה כושר של אמצע עונה, לא? במזל, סתם. תשמע, עבדתי הרבה על הכלייה. אני ממשיך לשפר אותה, ואני מקווה שזה לא יהיה חד פעמי ושאני יציב השנה. זה אחת הציפיות שלי מהשנה הזאת.